שלום, ברוכים הבאים. זו פינת המשפחה שלנו, שהיא חלק מחלל גדול, חלל המגורים. אנחנו מלכתחילה תכננו את החלל הזה כחלל מאוד מרווח, ויחד עם זאת חם ומשפחתי ונעים. השכונה היא חלק בלתי נפרד מהבית, הפתיחות הזאת של הבית החוצה אל הנוף ואל הבתים ואל השכנים היא חלק מהקונספט של הבית שלנו. את יכולה לראות כאן עדיין אנשים מנפנפים זה לזה מהמרפסות. ביום אנחנו במשרד ועושים ארכיטקטורה, בלילה אנחנו מתפצלים, חלק ישנים וחלק מציירים.